יש רשות דיבור, אני מקווה. קודם כל להודות לך. אני רוצה להגיד לך ולכולנו פה, כל שר חקלאות שרק נכנס לתפקיד, זימן את כל נציגי העמותות למפגש, ובזה זה יסתיים. ואתה כבר מקיים כמה פעמים אישית, או עם דוקטור נדב גלאון. והשלישי, ואני מודיע לכם היום מה, 25 למניינם, רק תגוב זו השבת, ב-25 ליוני זה המפגש הבא. והתודה השנייה היא לדוקטור נדב גלאון. אני, דוקטור נדב גלאון, אני בפורום הזה העליתי את הבעיה של תנגלות מתות מחום. וחבר'ה, בואו לא נזלזל בנושאים שאנחנו מעלים פה. ואני בעקבות זה פניתי לדוקטור נדב גלאון, והוא הקים ועדה שעכשיו בוחנת את הנושא הזה. ובהתאם לממצאים, יקבעו מה עושים הלאה. הוא בודק בחורף כדי להגיע לקיץ עם תקנות. תראי איזה נדב זה, איזה דוקטור זה, תראי. עכשיו... הוא היה יכול לחכות לקיץ ואז היה לו פטרובים אחרי הפסח. גמרתי עם התודות. סליחה. עכשיו, בנושא של המתת הפרוחים... עכשיו מגיע אחרי זה. בנושא של המתת הפרוחים סחוריים, אני רוצה לספר לכם. יש באוניברסיטת תל אביב, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, מדען של... פתר את הבעיה הזאת במעבדה, הוא טוען שתוך כמה חודשים אפשר להפוך את זה לתעשייתי, אז אני מוכן למסור לך... יש לי את הפרט, אני בקשר רב איתו, ועם העורך דין שלו. תוודאו שזה אותו אחד. מה? תוודאו שזה אותו אחד. לא, לא, יש אחד, ואנחנו מכירים אותו. דיברנו יותר מפעם, הלוואי עליך האופטימיות הזה. עכשיו, בנושא של הובלת בעלי חיים, אני רוצה להגיד לכם, אם אנחנו נמצא את הדרך לעבוד עם משרד החקלאות ווייס ורסה, אפשר לפתור בעיות. לפני 10 או 12 שנים הייתה הובלה זוועתית של תרנגולות, ובשיתוף פעולה עם מועצת הלול, פתרנו את הבעיה. היום לא מובילים תרנגולות מטילות בסוף דרכן, לא מובילים אותם יותר, גמרנו. ממיתים, תמיד ממיתים, אבל... נחסכה, זאת אומרת, יש מקום לשיתוף פעולה, ואני אומר את זה לחבריי, ואני אומר את זה לאנשי משרד החקלאות. והנושא האחרון, ופה אני רוצה לבקש. וכבוד השר, אני לא צריך לספר לו מה זה צער בעלי חיים. רק לחבריי אני אומר, מי שלא מכירים את זה, יש שילוח הקן, שכשרוצים את האפרוחים או את הביצים מתוך קן, קודם מגרשים את האמא כדי שהיא לא תצטער, תצטער, לא שלא יתרשיל. ויש הנושא של חמור אויבך אם קום, אם יתרו, תקים אותו. זה אחת המצוות, שילוח הקן, אחת המצוות הבודדות, ממש, נדמה לי שלוש סך הכל, שכתוב למען יאריכון ימיך. זאת אומרת, יש שכר שמובטח לכם לאריכות ימיך. עד רבה ועד רבה. ויש גם אוכל לבהמתך, קודם אתה תיתן אוכל לבהמה. גבירותיי וריבותיי ואנשי משרד החקלאות, בשנת 2012, 4 שנים מהיום, קבעה ממשלת ישראל שבראשון לינואר 2013 יפסיקו הנשרה מלאכותית, יפסיקו להרעיב את התרנגולות. פעם בשנה מרעיבים את כל התרנגולות בכלובים למשך שבוע. הנשרה. הממשלה החליטה, דחו את זה, אחר כך שמיר, שר החקלאות שמיר, אמר, אנחנו נדחה את זה ל3 שנים, ה3 שנים עברו עכשיו. רבותיי, זה לא חייב להיות הכל בחקיקה. את ההובלה פתרנו בלי חקיקה. את המתת הפרחים הזכורים שלא קושרים לסכים פתרנו בלי חקיקה. יש הרבה דברים שאפשר לפתור. ואני פה פונה לכבוד השר ולדוקטור נדב גלאון, להקים צוות שיבחן, יש חלופות להרעבה, לא רק לולי חופש, גם בכלובים יש חלופות. תודה רבה. בעניין ההנשרה, אחרי שהייתה לנו התלבטות מקצועית פה מה עושים, ביקשתי מדוקטור אמיר, שהוא יושב ראש המועצה בעניין צעבך, לעשות על זה עבודה ולהגיד לנו כמועצה. להפעיל את זה. נושא ראשון של המועצה יהיה נושא מבחינת ההנשרה, המלצות, ולפי זה נראה הכי כדי. חלנו לדעתך. אני יכול להגיד לו שבהמלצתך, בהמלצתך אני יכול להיות בקשר איתו? לא, אני רוצה להגיד פה משהו. עכשיו אני אומר את זה לא בצחוק. חברים, כל המיילים שלנו ידועים.
כל התקשורת שלנו פתוחה, לא רק שמוכנים לקבל אותה, רוצים לקבל אותה, אני אומר לכם עוד פעם, אתם כלי חשוב בעניין הזה של צער בעלי חיים, ככה אני רואה את זה. זה לא סתם להפיל לי פרש אתכם ואני משתדל לענות אתכם. בקיצור, לא צריך רשות ממני כדי לדבר עם מישהו מיורדי המשרד, בסדר? דברו, דברו איתם, מיילו, תסמסו, יש היום תקשורת באמת כזאת מהירה, כזאת פתוחה, כולל תמונות, כולל סרטונים, הכל. שאתם שומעים לך, אבא, אני מזמין לכם. משתדל לענות לכם, לענות בקצב שאתם נותנים. כן.